הגיעה אליי טסלה כזאת עם מכה לא קטנה בבגאז'. יש לו מזל ששום דבר מהצבע לא התפוצץ ולא התקלף, ואפשר לעשות קצת PDR. עכשיו אני אעשה קצת PDR כדי לנסות להוציא את זה במקסימום שאפשר, בלי פחחות, בלי צבע, בלי כלום. אז קודם כל צריך לפרק את הבגאז' ולהתחיל לעבוד. קצת מהצד הזה, הנה פה בקנט מכה די רצינית. פה כל החלק הזה, הכל גלים, אתם רואים? כל זה. פה גם קצת. אחרי שהכל מפורק, אפשר להתחיל לעבוד. קודם כל אני אדביק את הטאב הראשון פה, בשביל למשוך את כל החלק הזה, קצת לפה. אחרי כמה דפיקות, פה מושכים את הקנט, מנסים כמה שיותר להוציא אותו ולהוריד את הגבעה הזאת. רואים כבר שחלק מזה ירד, ועכשיו עוד ממשיכים לעבוד. ככה זה נראה אחרי כל העבודה. הקנט במקום. פה רואים שכל המקום הזה מסודר. גם פה. עכשיו צריך רק פוליש ולהרכיב. מכסה מנוע נראה אחרי פוליש. הכל ישר, יפה. יש פה כמה פנסים ודברים כאלה, אבל בהשוואה למה שהיה זה כמו חדש. עכשיו נשאר רק להדביק את הסמל, לשים ספוילר, והאוטו מוכן. טוב, וככה זה נראה כבר בסוף, עם הספוילר, עם הסמל, מספר, פנסים, הכל. הכל ישר, יפה, בלי צבע, בלי כלום, הכל על יבש, PDR. ככה לא צריך לצבוע, לעשות שום דבר, כל עוד הצבע לא נפגע. ככה זה נראה, אף אחד לא ישים לב בחיים שהייתה פה מכה בכלל. זהו, חזר למצב מקורי. כמו שיצא מהחברה, ככה יוצא מפה.